לאור הדוגמאות בסרטון הקודם, ננסה עכשיו להשיג כמה חוקי אצבע לגבי זיהוי של ספרות ערך. במספר או במדידה? נמצא ספרות משמעותיות להערכת דיוק המדידה. שמתם לב קודם כל כי הספרות שאינן אפס, וכל האפסים שביניהן הן ספרות ערך? לדוגמה, השבע והחמש כאן הן ספרות ערך, וגם האפס ביניהן הוא ספרת ערך. נכתוב את הכלל הזה פה. כל הספרות שאינן אפס והאפסים ביניהן הן ספרות ערך. זה די ברור. נכון? ראינו את זה. האפסים שאינן בין הספרות שאינן אפס הם עלולים לבלבל אותנו. לכן נוודא שאנחנו שולטים איך למיין אותם. תמיד אפשר לפסול כאשר מדובר בספרות ערך את האפס המוביל. הכוונה באפס המוביל זה האפס המופיע לפני הספרה שאינה האפס הראשונה. אלה כאן הם אפסים מובילים, גם אלה הם אפסים מובילים, כאן אין אפס מוביל, גם כאן אין, גם כאן אין וכאן אין. בכל מקרה, האפסים המובילים אינן ספרות ערך. נרשום. אפס מוביל אינו ספרת ערך. השאלה האחרונה שצריך לשאול אחרי שענינו לספרות שאינן אפס, האפסים שביניהם שהם ספרות ערך והאפסים המובילים שאינן ספרות ערך, היא לברר לגבי האפסים העוקבים. האפס אחרי או מימין לספרה האחרונה שאינה אפס, כמו השבע כאן, לכן אלה כאן הם האפסים עוקבים, וגם זה שכאן, בעצם שני אלה, וכאן יש לנו שלושה אפסים עוקבים. ובכן, אפסים עוקבים, איך מחליטים לגביהם אם הם ספרות ערך או לא? הפשוט ביותר הוא לבדוק אם יש נקודה עשרונית. אם ישנה נקודה עשרונית, נסמן אותן כספרות ערך. כי אם יש נקודה עשרונית, אכן יש להם משמעות לגבי רמת הדיוק. אם אין נקודה עשרונית במספר, אז זו החלטה דו משמעית. איננו יכולים לדעת בביטחה אם הם כן או לא. כאן לדוגמה יש נקודה עשרונית. אז האפסים העוקבים הם בעלי משמעות והם ספרות ערך. גם כאן יש נקודה, לכן האפס העוקב הוא ספרת ערך. גם כאן יש נקודה, לכן האפסים העוקבים הם ספרות ערך. כאן אין אפסים עוקבים. בדוגמה הזו הוספתי נקודה בסרטון הקודם. ובמקרה הזה האפסים הם כן יהיו ספרות ערך. למעשה כל חמשת הספרות, אך אם לא הייתה נקודה, אלא פשוט 37,000, אז זה לא חד משמעי. ואם לא ניתן לנו מידע נוסף, ההשערה הטובה ביותר שהמספר נמדד בסביבות האלפים, נכון? כלומר שהמספר לא נמדד לדיוק של יחידה, או במקרה יצא 37,000 בדיוק. לכן, אם אין נקודה עשרונית, נרשום בצד שזה לא חד משמעי, כלומר שאיננו יודעים האם זו ספרת ערך. זה לא ברור, ולכן עדיף להניח שהאפס העוקב איננו ספרת ערך. אם אנחנו באמת מודדים ערך עד לרמת היחידה, עדיף לשים נקודה עשרונית שתציין זאת. ישנו גם סימון מיוחד לציון. נניח שמדדנו, ניקח מספר אחר, נניח שמדדנו 56,000, ויש אגב סימון שמציין בהחלטתיות ש-6 היא ספרת הערך האחרונה. לפעמים נוכל לזהות קו מעל ה-6 או קו מתחת ל-6. זה מאוד שימושי, משום שאולי ספרת הערך האחרונה היא האפס הזה כאן. אולי הצליחו למדוד הדיוק של מאות מסיבה כלשהי. אז המספר יכתב כך, שוב, 56,000, סליחה, אותו מספר, אבל עם קו מעל האפס הזה, או קו מתחת לאפס הזה, כדי לציין שזו ספרת הערך האחרונה. לכן אם נזהה מספר כזה עם סימון, נדע שיש לנו 3 ספרות ערך, אבל זה לא ממש נפוץ. דרך נפוצה יותר להראות שמדדנו עד 3 ספרות ערך, זה להשתמש בסימון מדעי. ישנם כמה סרטונים על זה. כדי לכתוב מספר בסימון מדעי, ניתן לכתוב אותו כ-5.60 כפול 10 ברביעית. נכון? כי אם נכפול את זה ב-10 ברביעית, נזיז את הנקודה 4 ספרות ימינה ונקבל 56,000.
אם כן 5.60 כפול 10 ברביעית. אם סימון מדעי אינו מוכר לכם, תראו את הוידאו על הנושא, שיהיה ברור. כאשר כותבים מספר בסימון מדעי, זה מבהיר את רמת הדיוק שלו, וכמה ספרות ערך ישנן בו. אז במקום להשתמש בסימון הזה של הקו, שהוא אינו טיפה מיושן, עם קו מתחת או מעל ספרת הערך, במקום זאת עדיף לכתוב את המספר העשרוני בסימון מדעי. כך זה ברור שישנן שלושה ספרות ערך. בתקווה שזה עזר לכם קצת. בסרטונים הבאים נחקור קצת יותר מדוע ספרות ערך כל כך חשובות, במיוחד במשוואות עם כמה מדידות.